Vieni. ריביץ' פנוי לגמרי שם באגב. ננסה להכניס את הכדור. באר שבע עדיין מחכים להחלטה הסופית של ברקת. נכון לערב עדיין לא חזרה מההודעה שהיא עוזבת בסופו. אצל רלדס. יבור יאן עכשיו. שומר יפה על הכדור, ישראלביץ'. גפני מצטרף. שוב ישראלביץ'. ייני. ישראלביץ'. גפני. ייני. של ישראלביץ' הולך שמאלה. והגבהה לתוך הרחבה. מוררה, יבוריאן, בוזגלו, החוצה. גפני. ארבעה צהובים ברחבה. ישראלביץ', שאן, שוב ישראלביץ', קומץ, אשר שבחון בצד שמאל, לצמח, יכול להיות בצד ימין, כדור אצל ישראלביץ'. כדור לא מגיע. סגירה טובה של בן לולו, מספיק קרוב לבלמים שלו, שם את הגוף. ישראלביץ', גפני, שוב ישראלביץ'. ישראלביץ', גפני. ישראלביץ'. רלדס. אבידור מסמן, אחד הוא רוצה, מתיאס מתערב, ישראלביץ', גפני, ישראלביץ', כחלון, יחיאל, חזר אצל מגרל השבילי, ישראלביץ', נותנים לו לרוץ, אז הוא רץ, אין לו בעיה. נצרף עכשיו שוב את שפונגין להתקפה. נימבה סוגר אותו, מגיע עכשיו לבוזגלו, ג'ונסון. שפונגין עם הגבהה למרכז, עכשיו ישראלביץ' עם כדור. וסילבה, ישראלביץ', קו ידין, לוז, בוזן על הקו השמאלי, מקבל את הכדור מישראלביץ', גונזלס באמצע, גם יבוא שם. בן לוז. כדור טוב לאוזן, מגביע בימין, הידיים של בן שאן. משיח נותן את היתרון לכפר סבא, וזהו אבו בקרי, מקבל בחזרה מגונזלס, מגיע דה סילבה, וזהו ישראלביץ', ועכשיו הכדור אצל יבוע, פוגע בקנדה.